גלעד הדרי, אהלן. ערב טוב. ערב טוב. הלום קרב, עברת המון. לא רואים את זה על המסך, אבל איך שאתה נכנס לאולפן עם ה... עם פרוטזה. בדיוק. ולא פשוט, לא פשוט מה שאתה עובר, אבל אתמול אתה חוזר מטיפול בתל השומר. אני חוזר מטיפול בתל השומר בעצם, מאשפוז יום של הלומי קרב. ובדרך הביתה, עם הנהג שלי שכבר עבר מספר פיגועים, אנחנו חוטפים פיצוץ, בום, אחד גדול, על השמשה. באורח נס אתם ממשיכים לשמור על הכביש? באורח נס הנהג שלי, שמעון סבק, שהוא גם היה בפיגוע עם, עם האוטובוס בזמנו, הוא הנהג שלי, הוא הנהג הקבוע שלי. בעצם הוא משתלט על הנסיעה, ממשיכים קדימה, אנחנו בעצם, אני בו זמנית מדווח לצבא ולמוקד. יש לציין שכמובן באותו יום היה, אם אני לא טועה, 11 או 12 באותו ציר, נכון? כן, כן, אני כן. לא טועה. לפחות 12 כלי רכב שנזוקו. אם נעצר מישהו שם, אנחנו לא? יכולים להראות על המסך עוד תמונות של כלי רכב נוספים. זה שלך, גלעד. זה הרכב שלך. נכון. זה פשוט טירוף. זה פשוט טירוף, לא נתפס מה שקורה שם. אתם צריכים גם להבין מה עובר על... עכשיו, זה פיגועים של ממש כמה שעות גם לפני, במצלמת רכב. תסתכלו מה קורה בנסיעה עצמה, כבר פה רואים אחרי הפיגוע, אחרי הזריקה. יש לנו את זה עם הזריקה, שרואים ישר את הזריקה במהלך הנסיעה, חברים? הנה, פה, תראו. יש לנו את זה עם ווליום. רכב הראשון מסוטה, הנה. ראיתם. פשוט מטורף. תראו את זה שוב עם הווליום, שיראו הצופים שלנו, שינסו רגע להיכנס לרכב. תנסו אתם, הנה, אנחנו רגע בשקט, תהיו אתם ברכב. חברים, מה שאתם רואים על המסך זה נס. אין הסבר אחר, זה נס. ומה שאתם רואים על המסך, כל המאה ה-20 והנורווגים, אף אחד לא עושה שום דבר. כלום! זה לא מעניין אותם. לא מעניין אותם. כלום. כלום, כלום, כלום. לא מעניין אותם שיהודים באים מפריעים לרכב של יריב לוין, מפריעים לרכב של זה, על זה עושים כותרות וצריך לעשות. על זה, כלום. אם לא אנחנו, אתם בכלל לא יודעים. שום דבר. מה עובר עליך? אתה כאלום קרב, מקבל את הבומבה הזאת באמצע נסיעה. זה משבש לי את כל היום. יש לציין שאשפוז יום זה מ8:30 בבוקר עד 1 בצהריים. זה מאוד אינטנסיבי, מאוד קשוח. שגם ככה מעלה לי זיכרונות, מעלה לי פלשבקים, ניתוקים לפעמים, ולחטוף דבר כזה זה עוד לילה ללא שינה. לילה ללא שינה זה סטרסים, זה בלגן בראש, ולהגיע היום בבוקר עוד פעם לאשפוז יום, ולהמשיך כרגיל, כאילו כלום לא קרה, ויש לי באמצע לטפל גם בילדים, להיות עם הילדים שלי. ולטפל ברכב שמשביתים לך אותו, כי אתה צריך להחליף... נכון, עכשיו אני נהג אחר בינתיים. כן? לא נתפס, חג'בי, אתה...